שלום, קבלנו את הפרק של בוקר דוד, ואנחנו היום בריוויו של עכבר פלוס מתנה. בואו נתחיל. שלום, מוכנים לריוויו של העכבר קומבטר ווינגס, שזה כנפי הלוחם. לפני שנתחיל, אני רוצה להודות לחבר'ה בבנגוט ששלחו לי את העכבר. אז בלי דיבורים מיותרים, בואו נתחיל. אני אשבה את העכבר שלי לעכבר הנוכחי שלי, כאילו מה שהיה לי לפני זה, כדי לראות את היתרונות והחסרונות שלו. דבר ראשון, העכבר הוא מסוגל להגיע לרגישות של עד 4800 DPI, שאלה אם כן אתם משחקים ככה. אז זה סיבה שתשתמשו בכל כך הרבה. לעכבר שלי, זה, יש לו עד 3000 DPI, ואני בדרך כלל משתמש רק באיזה 750 בערך. אבל אם אתם אוהבים עכברים מאוד מהירים, ויש לכם אולי 5 מסכים, ואין לכם כוח כאילו כל פעם שאתם עוברים ממסך למסך להרים אותו, אז אולי אתם צריכים באמת עכבר ככה מהיר עם 4800 DPI. אני לא מכיר אנשים שמשתמשים בכל כך הרבה, אבל אולי יש, אני מניח שלא מייצרים אותם ככה סתם. את העכבר שלי קניתי בארץ, את זה, הוא בעולה בערך 90 שקלים. יש לו רק 3 כפתורים, אחד פה, אחד פה ואחד פה. זה כפתורים נוספים מעבר לכפתורים הרגילים. ואי אפשר להגדיר אותם, אוקיי? הם קבועים, הם באים ככה מראש, אתה לא יכול לשנות מה הם עושים, שום דבר. ולעומת זאת יש את העכבר הזה שיש לו עוד 6 כפתורים, הוא עולה משהו כמו 100 שקל העכבר. יש לו 6 כפתורים, 1, 2, 3, 4, 5, 6, וכולם ניתנים להגדרה על ידי תוכנה שבא עם העכבר. עוד משהו שאפשר לעשות עם העכבר זה להגדיר לו את התאורה. זה גם טאץ' מאוד נחמד שאין לעכבר שלי. אני משווה אותו לזה כי הם עולים בערך אותו הדבר, את זה קניתי בארץ וזה מחול, אוקיי? מהאתר שנמצא בדסקריפשן. אפשר להגדיר לו את התאורה, איך הוא יהווה ואיזה צבעים, הכל אפשר להגדיר לו. העכבר כמובן אופטי, אני לא מכיר גיימרים שמשתמשים בעכברים מכניים, שזה עם הכדור למטה בשביל גיימינג, לא נראה לי זה ממש נוח. והעכבר החוטי, שלדעתי זה משהו טוב, אני לא כל כך מסתדר עם העכברים החוטיים, ניסיתי חלק, לא ממש נוח לי עם זה, אז בשבילי זה שיש לו כבל, חוט, אוקיי? זה פלוס. עוד משהו שיש לעכבר זה כבל מחוט כזה, לא מפלסטיק הרגיל, מבד כזה, שהם יותר חזקים לפי מה שראיתי, גם לשלי יש כזה, אוקיי? בדרך כלל עכברים שיש להם כבל פלסטיק נוטים להתקלף איפשהו, אז זה גם פלוס. המשקל של העכבר הוא די נוח ליד, אוקיי? בהתחשבות שאין לו משקולות, אז ממש נוח באמת להזיז אותו על הפד של ביושוק, שהוא ממש מלוכלך כרגע, אל תתייחסו לזה. אבל באמת, המשקל שלו באמת נוח, נוח להחזיק אותו, הגודל שלו גם סבבה, לי לפחות יש לי יד גדולה, אז די נוח לי להחזיק. וחיסרון של העכבר זה למשתמשי מק. למי שיש מק, אי אפשר לשים את התוכנה שבאה עם העכבר על מק, היא לא עובדת על מק. אבל קראתי, אני לא ניסיתי, אל תסמכו על המילה שלי, שאפשר להגדיר אותו בווינדאוז, לשים את התוכנה בווינדאוז, להגדיר אותו שם, ואחרי זה לחבר את זה למק, וזה יעבוד גם אותו דבר. אז זה משהו שאתם יכולים לעשות למי שיש מק, בעיקרון תתביישו לכם, ווינדאוז זה הכי טוב לגיימינג, אבל... אוקיי, אז עכשיו נעבור על הקטע של התוכנה. לאחר שהתקנתם את הדיסק, את התוכנה שבא עם הדיסק שמגיע בקופסה, אז אתם יכולים לפתוח את החלון הזה, שהוא בעצם כל ההגדרות על העכבר. יש לנו פה key settings, אתם רואים פה כתוב לכם איזה כפתור, איזה מספר כפתור זה כל כפתור, וליד זה אפשר להגדיר לו, נגיד אפשר לשנות גם את ה-right ואת ה-left click, למרות שלא מומלץ לשנות את זה כל כך. אפשר נגיד כפתור 8, לא יודע, נגיד שיעשה דברים אחרים. אתם רואים יש לכם פה left click, right click, mid click, forward, backward, triple kick, יש להם DPI switch, RGB on off, Windows, כל מיני דברים. אפשר סינגל קי נגיד לבחור, ואז איזה כפתור זה ילחץ. זה ממש מגניב.
אחרי זה פה יש לכם, קודם כל יש לכם שתי מצבים שאתם יכולים לבחור, אתם רואים? אתם יכולים לבחור מצב A או מצב B, מניעד אפשר להגדיר על כפתור שיחליף בין המצבים. טוב, דבר הבא, יש לנו את ה-Report Rate Settings, שזה בעצם התדירות שבה העכבר מתעדכן עם המחשב לגבי המיקום שלו. אני חושב שזה עוזר לעכבר להיות יותר מדויק, אל תתפסו אותי במילה, אני לא בטוח בזה, אני פחות מבין בקטע הזה. אפשר להגדיר לו פה 125 עד 1000, שאני שוב לא מבין בזה כל כך, אני חושב שזה בסדר, כאילו לפי מה שבדקתי, חקרתי וכאלה. דבר הבא, יש לנו את ה-DPI settings, פה אתם יכולים לבחור איזה DPI אתם רוצים, יש לכם 3 מצבים של DPI שאתם יכולים להחליף עם כפתור שיש על העכבר, כפתור 6 אם אני לא טועה, כן 6, בעצם אפשר להגדיר את זה, זה לא כזה משנה. אפשר להחליף לו בין DPI'ים, יש לו מ-250 עד 4800 כמו שאמרתי. מה שלא טוב פה זה שאי אפשר להגדיר את זה ידנית, כאילו כמה DPI רוצים, יש את המספרים הקבועים, אבל זה די הרבה מספרים, אז אני חושב שזה עדיין טוב, זה קופץ ב-250 כל פעם, אתם רואים? פה זה קופץ ב-500, ואפשר על כל DPI לבחור לו צבע, ככה שאתם תדעו כשאתם מחליפים DPI איזה DPI אתם באותו רגע. זה מגניב כי אפשר להחליף לו פה כמעט כל צבע שרוצים, יש כאלה צבעים שהוא לא מצליח להראות על העכבר, אז זה מראה נראה לי צבע לבן או משהו כזה, אבל את רוב הצבעים זה כן מראה וזה ממש מגניב, אפשר לבחור כל צבע שיופיע על העכבר שלכם. ויש לכם פה את ה-DPI אפקט אחרי זה, שאפשר לבחור פה איזה אפקט זה יעשה בתאורה, אתם יכולים לבחור סטנדרט, רספיריישן, ניאון, לא יודע, יש פה פרמטר, טוב זה אני לא יודע מה זה, אבל אפקט אתם יכולים פה, רגע, הנה, לא, טוב סטנדרט נראה לי זה צבע קבוע, זה נותן לי רספיריישן, טוב אני אשים רספיריישן, אתם יכולים לבחור פה כל כמה שניות זה יחליף, והנה יש לכם פה פלאש, RGB אפקט, כל מיני אפקטים של תאורה מגניבים, אמרתי זה מוסיף קצת לעכבר, זה לא הדבר הכי חשוב בעכבר, אבל זה בהחלט יפה. יש לנו אחרי זה את ה-Advanced Settings, יש לנו פה Mouse Speed, מהירות של העכבר, Scrolling Speed, שזה מהירות של הגלגלת של העכבר, ו-Double Click Speed, זה המהירות של ה-Double Click. אחרי זה יש לנו פה אפשרויות למקרו, שנגיד הגדרתי פה איזה משהו סתם, כדי לבדוק את זה, אפשר למחוק. מקרו, מה זה בעצם? זה בעצם שלוחצים על כפתור מסוים בעכבר, אז זה יעשה סדר פעולות שאתם תבחרו. אתם יכולים לעשות פה, נהיה לי, לא, צריך פה לבחור שם, סתם אני אכתוב ASD, ונעשה New. לא יודע, אפשר לבחור לו פה כל מיני, לא יודע, אני לא כל כך משתמש בזה, אני פחות מבין, אבל אם אתם רוצים, זה אפשרי, למרות שנותנים על זה בן בהרבה שרתים על דברים כאלה, כי זה פשוט, לוחצים על עכבר, והעכבר עושה אוטומטית כמה פעולות לבן. ואחרי זה אפשר נגיד לבוא לפה, אמרנו, לא יודע, סתם כפתור, לבחור לו פה, איפה זה? איפה המקרו? הנה מקרו קי. למרות שכרגע אין לנו מקרו, אז אי אפשר לשים לו, אבל זה ממש מגניב, המקרו זה עוזר כאילו בכל מיני דברים, רק אל תשתמשו בזה בשרתי PVP, כי תקבלו על זה בן. וזהו, זה הכל לצד של התוכנה. דבר אחרון, לפני שנסיים, אני רוצה להגיד תודה ענקית לחבר'ה מבנגוט ששלחו לי את העכבר הזה בשבילכם. אז אם אתם רוצים לקנות ציוד גיימינג, ציוד אלקטרוני, כל מיני דברים כאלה, אז תלחצו על הקישור בדסקריפשן, יש להם שם כמה דברים מאוד מעניינים שאתם יכולים לראות, גם מחירים ממש סבבה. וזה הכל, זה הריוויו שלי לעכבר. כמובן אם אתם רוצים לזכות בו, לשתף בהגרלה, אתם פשוט צריכים לעקוב אחרי בטוויטר, שהוא יופיע כרגע על המסך וגם בדסקריפשן, בלכתוב אשטג tube of mouse בציוד שלכם. כל ההוראות, למי שלא הבין אותי עכשיו כי לא הייתי כל כך ברור או משהו, למרות שהייתי די ברור, אבל זה תמיד קורה, בדסקריפשן יש את כל ההוראות והכל, אז תדאגו להסתכל שם. וזה הכל, אם אתם רוצים עוד reviews של ציוד גיימינג בציוד בכללי, דברים כאלה, אז תזכרו לתת לייק, מי שלא רשום לערוץ, לי רשם לערוץ, וזה הכל, יאללה נתראה בפרק הבא של בוף, להתראות.